אמרת שלא היה בית המקדש, שאין הוכחות, יעני, שהיה בית מקדש. כן. יש הוכחה שמוחמד עלה משם עם הסוס, עם אל בורק לשמיים? יש הוכחה? כן, כן. איפה ההוכחה? מסגד אל-אקצא, אנחנו מאמינים זה רק למוסלמים. אוקיי. אבל יכול להיות כל העולם יזיב ביקור למקום. אוקיי, ואם אני אגיד לך שאני למשל בתור יהודי, אני רוצה להתפלל שם גם יחד עם מוסלמים. לא יכול. ורגע, לא, אני יודע שהיום אני לא יכול, אבל אני רוצה. ואני רוצה, רגע. ואני אגיד לך גם שכיהודי, שאני מאמין שהיה שם הייקל. הייקל סולימן. אני אומר, לא צריך להרוס שם את מסג'ד אל-אקצא ואפילו לא את קובת הסחרה. אני אומר, בעתיד צריך להיות לכולם להתפלל שם ביחד לאללה. אתה נגד? לא יכול. זה לא... אני לא מבין מי אמר. זה כתוב בתורה. זה כתוב בתורה. לא. לא, זה אנחנו מאמינים. זה לא כתוב. אם הוא כתוב, מתי הרסו ההיקל, היה... הבבלים והרומאים. כן. אז היה הייקל. והיה הייקל. כן, היה הייקל, אבל לא פה. איפה הוא היה? אני יודע. עד עכשיו אין משהו... אוקיי. להגיד, זה מקום... כשהיה הייקל, יעני. אתה יודע מה יש לי? אוקיי, יש לי שאלה. איך קראו לירושלים לפני שקראו לה אל-קודס? אני לא מבין. שהוא אסם אל-קודס, יעני קבל אסמוה אל-קודס. והיא כתיר אסמה. כן, איך קראו לה? יבוס. יבוס, אוקיי, ו? ויש בית אל-מקדס. בית אל-מקדס. מה זה בית אל-מקדס? בית הוא מקן אל-מקדס. נכון, לא. מקום קדוש. בית המקדש. כן, בית אל-מקדס. כי גם אז, שנייה רגע. מי נתן לשם בזה? שנייה רגע, כי גם אז המוסלמים שאז קראו לה בית אל-מקדס, לפני הציונות, לפני שהיהודים חזרו. רגע, תן לי רגע לדבר, אני זלם. לפני שהיהודים חזרו, שהמוסלמים כבשו ושמרו על ירושלים, שמרו עליהם, כאילו, יעני, נתנו כבוד לירושלים, חייב לומר. הם קראו לה בית אל-מקדס בגלל בית המקדש, כי אז לא היה מחלוקת שהיה או לא היה בית מקדש. אפילו המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, ב-1925, כתב ששם זה היה המקום שהיה בית המקדש של סולימן. אבל, רגע, שהתחיל הקטע הסכסוך בין פלסטינים ויהודים, ציוני ישראל וכל זה, פתאום אומרים, לא, זה לא היה אף פעם פה בית אל-מקדס, לא היה הייקל. אבל רגע, עוד שאלה אחת. אמרת שלא היה בית אל-מקדס, שאין הוכחות, יעני, שהיה בית מקדש. כן. יש הוכחה שמוחמד עלה משם עם הסוס, עם אל-בורק לשמיים? יש הוכחה? כן, איפה ההוכחה? מה? ההוכחה, יעני, אל-דליל, שהיה מוחמד... זה רשום בקוראן. זה אצלנו רשום בתורה, שהיה בית מקדש. אבל איך? למה הוא... אז למה מה שאתה אומר נכון ומה שאני אומר לא נכון? למה לא גם זה וגם זה נכון? בגלל. תורה, יש אנשים שחקו במהות. אני יכול להגיד אותו דבר על הקוראן. כן, כן. אני יכול להגיד, אני לא אומר את זה. אבל לא יכול, למה? בקוראן, אותו דבר. copy-paste. גם התורה, גם אתה יודע, למשל ישעיהו. יש לכם משהו... יש מגילות בים המלח שמצאו מלפני 2000 שנה כמו היום, בדיוק אותו דבר. יש לכם משהו, קוראים לו להוט. אתה מדבר על התלמוד. תלמוד. זה משהו, זה כמו אצלכם, התפסיר. זה כמו אצלכם, נגיד... כן, זה התלמוד הבעיה. התלמוד שלכם זה פרשנות. אתה יודע מה, אפשר לחלוק על זה. בוא נחזור לקוראן ולתורה ולאנג'ל. איווה, אני בעד. הוא... We can, if we do one state, that we have the same... I agree. One state. I agree. That we speak, how we make the one state. I agree.